Dom, ja, la sende. יאללה, בוא, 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 לפה, זרוק את האופנוע, בוא. זרקו את האופנוע, בואו. לא, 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 יואו. אחי, אני בא זה מים. לא, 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 בוא, כן, אין מה לעשות. תצלול לפה. תצלול לפה. אין מה לעשות, כולנו נהיה פה. אנחנו לא יכולים להגיע. יאללה, נו. אני מה זה מתבאס, אחי? נו, מה נעשה? כי מה זה לא בא לי? האיירבוקס זה בחוץ, כן. מה זה לא בא לי להיות במים האלה, כפרה עליך? וואלק, אני עושה את זה רק בשבילך. וואי, וואי, אחי. שנייה, לא, שנייה. אני בא עם הקבלים, למשוך אותך החוצה. כן, אבל איך? אין, זה אחי. אתה גם תעבור פה, אין ברירה. לא, אז אני אעבור פה, איפה אני אעבור? אני לא כן, נמצא. ממשיכים לשם. תביא, תביא את הרגל. לא. לא, לא, זה רק לפה. טוב, פסק, תראה. כן, טוב, אחי. בוא אחורה, אני אלך אחורה, לא? לא, לא, צריך להוציא את הגלגל. נו, ו? כאילו, פשוט גלגל את הגלגל אליך. אני חושב לך אחורה, כפרה. אתה יכול להגיע לשם? לאי הזה? לא, אין, אני כבר ברכיים בפנים. אז תקח את זה. שייזה! קח את זה. שור לו את הקדימה. אבל אני אגיד לך מה, כל צעד שאני רוצה, אני שוקע עוד יותר. אין בעיה, תלך לשם, אחי. אני לא יכול ללכת לשום מקום, זהו, אני שקוע. אתה אל תבוא לפה, אם שלושתנו במים, הלכנו עלינו. לא, זהו, אי אפשר לצאת, אני לא צוחק. אוקיי? רק שהאיירבוקס שלו לא בתוך המים. יש לי עוד זה, אני אחליף. אולי תביא, נמשוך אותו. בוא לפה רגע, ג'ף, בוא לפה, בוא לפה, משוך אותי החוצה. אני יכול לצאת מפה? כן. אתה בטוח? כן. בוא אליי לפה. לא, אבל אתה צריך למשוך אותו לשם. בסדר, בוא אליי לפה. תרים אותי לפה. יואו, אני איזה 2 קילו ב... אבל צריך עידן לשם לקחת אותי, אבל בלי לגלגל את הקדמי, אני לא אצא מפה. אתה חייב... לא, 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 לא. תרים אותו אחורה, תרים אותו אחורה. אני לא יכול להרים אותו אחורה, אחי. אני צריך רק שמישהו יגלגל לי את הגלגל קדימה ואני... אתה באמת רוצה לעבור פה, אחי? אבל... תן, תן, תן. אתה תעבור, אתה תעבור. בוא, ג'ה. אין מה לעשות. 1, 2, ו... אוי, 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 אוי. הבעיה שאסור לי להניע את האופנוע. לא, הצפתי לו ברי ברן, אה? It's fucking deep. It's 4 feet in. לא, לא, חבר'ה. לאו, אתה יכול להביא את האופנוע לפה? תן לנו כמו... שנייה, שנייה, אל תמשיכו אותי, אל תמשיכו אותי. אתם מושכים לכיוון הלא נכון, אתם צריכים למשוך אותי לשם. תבוא אלינו, לא, לבוא לפה. אבל הנה גראונד. תקדמי לפחות. אתם יכולים לקפוץ לשם? יאללה, ליאו. אני לא יכול לקפוץ, אחי, אני אתן קונטרט. אני אכנס למים. עוד יותר עמוק, ליאון. לא, תעברו לשם, ג'אמפ לשם. תרים אותי קצת, ג'ף. תן לי יד, תן לי יד. יואו, אחי, זהו, אני שקוע. זה, אתה בתוך... אני בביצים שלי במים. ביצים במים זה בסדר, אחי, זה לא נחשב. ליאון, אתה חייב לקפוץ עד שני. אני לא יכול. בוא, אני מרים אותך, תביא יד. אחי, אני שוקע, כל תזוזה שלי. בוא, בוא. עזב אותו, עזב את הרצועה רגע. לא, אני לא יכול לעזוב את הרצועה. תביא. שיר, שיר, שיר את הרצועה פה. שיר את הפה. בוא. Are you guys okay? No, no, wait. אתה, I'm אתה... fucking stuck, man. ליאור, שכב. לא, איזה שכב, לא רוצה לטפלים רצוף. אין מה לעשות, אני חייב למשוך אותך מפה. מזל שהבאתי כפפות אקסטרה בלונה שלי. תביא יד, תביא יד, תביא לי יד. יפי, על ברכיים, כן, כמו שאתה יוצא בבית. זהו, זהו. אני יושב בבית. לזה לא ציפיתי ולא רציתי. טוב, אה... החרא הזה? עכשיו רגע, אמרת שזה לוק. לא, כן, נראה לי שהוא... אין, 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 נראה לך, אין פה... Where are you going? You think it's not deep there? Is it a loop or no? אם אתם מעלים אותי, פה יש לי בוץ, פה בוץ, פה יש יבש. זה מה שאמרתי, נמשוך לשמה. בדיוק. הופ. זוז. הקטע הוא שאני לא יכול, אני דורך, אני שוקע. פשוט תלך, פשוט תלך לשם.
נעשה, ליאון? אני אמשוך אותך לשם? הנה, תמשוך אותי לשם ומשם אני כבר יעלה. אחי, אני לא רוצה לעבור פה עם האופנוע. לא, באמת. האיירבוקס שלך נראה לי במים, כפר. לא נורא, הגעת, הגעת. הגעת, ליאון. תחתן לו את הכבל. לא, אבל לא לשם למשוך, לך לשם. If you can give him a hand to pull him, that's great. רגע, ליאון, רגע. רגע. אקזק. קיבלו. לא, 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 רגע, one sec, one sec, guys. תרים שנייה. Lift the front wheel a bit. I'm trying. Lift the front wheel. Okay. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Maybe you should try and tie it more down. We lift the wheel. Answer. Look, look! Right in the middle and it's fucking nothing. Nothing. You got water in the engine, right? Oh, probably not. Hopefully not. Okay. תוציא את הרצ'ט, הרצועה. שורת על הגלגל, אני מושך אותך. לא, אני צריך... בוא תחזיק לי פה את האופנוע. אני אכניס את הידיים, אני אמשוך את האופנוע החוצה. או שיט. צח. רק אל תפיל לי את האקזוז שלא יכנס. צח, צח. זה כלום אחי, האייר פילטר. אייר פילטר יש לי אחר. לא, אבל חמיים שם, הלך עלינו באיירבוקס. נאון, תמשוך את הרצועה. לא, הרצועה, היא לא תעשה, רגע, שנייה. אני לא יכול להגיע אליך. לא, גם אל תעשה. אחי, נסה מפה, נסה מפה. Here, it's gonna help you. No, no, I don't wanna. One, two, three. Oh, the bike, the bike again. לא, לא, זה במים, במים. מה במים? Let's go. Hey, lift it, lift it up, lift it up. One, two, three. Up, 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 up. Don't lean it, don't lean it, don't lean it. Up, up, up. It's okay, the exhaust is not in the water. In the water, in the water, in the water. Yes. תרים, תרים את ה... ליאון, חוף את הרגל, חוף את הרגל. ליאון! אורייט. עוד אחד כזה, ליאון, עוד אחד כזה. רגע, one second. I need to go up and then... I don't need shower today. Where is the organic shampoo? Give me the organic shampoo. אני חייב לצלם את זה, בואנה, אני חייב לצלם את זה. קח שנייה, קח שנייה. רגע, לא לקום. וואי, אני מה זה מקווה שאין לך בעיה? בוא ננסה. Just pull this one. One, two, three. Again. Wait, wait, my leg. Try to step up. One second, second, second. Okay. Wait, wait. Wait, wait, his leg. Wait. Raga. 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 Okay, go. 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 Wait, pretty much out. Shit. Scheiße. Shit. Thank you. Thank you. Pull the front, pull the front. Oh, it's okay, it's okay. We're just taking a breather. Fuck. I think it's out. Yep. Yeah. Can you help him maybe roll the front wheel out? Check for the water before you take off. Yeah, yeah. Yeah. Okay, okay. He's the... A little bit more. That's it, you're good. Okay. He's the El Chapo with the phone. He's just filming. El Chapo. The boss. El Jefe. I am the Jefe. Yeah. He wish. That's why he doesn't pull. Okay, take this off. Okay, guys. Thank you very much. Enjoy. See you later. Thank you. Stay safe. And wet and dry. You have a full yeah. Custom wheel now.
You have a full ecologic system. לא אחי, הם עברו וזה היה סבבה. כן, אנחנו לא יודעים, אי אפשר לשאול. אני ראיתי אותם עוברים. פשוט צריך לבוא ככה וזהו. אני כבר עצור, אני לא אכפת לי. יאללה, תן לו סתם, תכון לי. אני לא שומע אותם. צריך להחליף את הפילטר. להחליף את הפילטר? כן. אחרת זה ייכנס לכל המים למנוע וזהו, הלך המנוע. יש לי פילטר ספייר. אוקיי. תקלו אליי, תקלו אליי. רגע, אני אחליף לבגד ים. תחזיק את זה פה. יאללה, רוץ. רגע. שנייה, אני חייב להוציא אותו עוד קצת. חייב לעמוד שם. אוקיי. אתה מחזיק לי אותה? כן. אתם והשטויות שלכם. מזל שאנחנו לא אוהבים טרקטורונים. היינו צריכים שש איש להוציא אותו. לאן תחבר אותה גם את הכנרת? אין לך לאן. אולי לגדר, נראה לי היית תולש אותה גם. זה כמו אצלי, נכון? יאו! מה זה אחי? זה כלי עם ספר. יאללה. כאילו זה הכל ההלך, וואו וואו אחי. יואו. ראית מה זה? אולי ניתן בלי שתשים פילטר רגע? כאילו להניע אותו? אתה יכול להסתכל אם האר פילטר נרטב? כן, מה זה נרטב? וואו, צריך להפוך את האופנוע הגדלי. בוא נהפוך אותו. שים את זה רגע פה. שנייה. מה, אני אבוא אליכם? למה? תביא לי את ההוא. לא, רגע. שים אותו בצד, בוא נהפוך את האופנוע, ואז תראה. איך נהפוך אותו? בוא, לא, איך תבוא אלינו, אתי? בוא נהפוך אותו, שים בהילוך. שים בהילוך. הוא בהילוך? יאללה, תרים. בוא לפה, בוא אליי, ככה. לא, בוא אליי כמוני. שים יד ויד בכידון. אחת, שתיים, ושעה. לצד, לצד, קודם לצד של ליאור. לצד של ליאור קודם. כל המים יוצאים מהאזור. אתה מחזיק? כן. וואו, יוצא המון מים. היה צמא אופנוע. וואו, הרבה מים יוצאים משם. הכל בסדר, זה שתי פעימות. לצד של ליאור. אני איתך. וואלה, יוצא הרבה. זה גז, הכל טוב. אוקיי, שים אותו באמצע רגע. רגע, שנייה, יוצא מים. בסדר, אבל אני... רגע, אני פה בביצה. זהו, זו קצת שני. עוד הפעם, ליאור, תוריד אותו עוד הפעם. נו. רגע, אני איפה. בוא קדימה, תוריד אותו. אה, כוס עמק. כבד, מה, לא פעד. זה אחרי יום של רכיבה ככה. אני פאקים מרגיש כמו איזה זין, שאני לא יכול לעזור לכם. מה, אתה אומר לא יצא הכל? לא, צריך עוד. עוד פעם, ליאור, עוד פעם. אני פשוט בביצה, בוא ניקח את זה קצת כידייך. מה זה משנה? לא, אני נופל. אני איתך, אל תדאג. למרות... תביא אותי לצד שלך, ליאור. רגע, חכה, אני חייב מקום, אין לי מקום. תביא אותו לסיבוב, נו. רצית אינדורו? הנה אינדורו. עכשיו מה, הוא פחד משם, בא לפה, אמרתי לו, לא נראה לי זה יותר טוב. יצא בסוף שזה הרבה יותר גרוע. צילמת את זה? שכך יהיה. אבל לא, נחתם כאן קו ישר, אתה יוצא מפה. אני יוצא, שיניע וייסע ו... הוא יקרתי עליך בהתחלה. כן. אז תיתן לו עכשיו הרבה גז, שנותן לזה, תת לו שיקצה כל המים, מלא מים ישפיץ החוצה מהאקזוסט, אתה תראה. כן. מה אתה עושה? אתה לא מנקה, אתה אומר, כולו מלוכלך, אתה מנקה. לא חדש. עוד עכשיו, זהו, עוד עכשיו. ברור. You want an Ale flip flops? Yeah. I'm glad you told me that was okay, because that was pretty puckery coming through there. Oh, I know. But this way, another guy like... with the Yamaha also got stuck right here. I have to help him. Okay.
זה הפלאג, זה הפלאג. זה הפלאג. אה? הפלאג.